גם היום זה פטירת האבני נזר. האבני נזר, רבי אברהם ברונשטיין, גם כן היה כן, גאון עולמים, אומרים. הוא נתארס עם הבת של הרב הקדוש מקוצק. רק היה בגיל 12-13, ואלה אומרים שדרש דרשה אדירה. כן, אומרים, הוא היה גם כן, בחודש אדר הראשון, גברה מחלתו, בבוקר יומו האחרון רצה לניע תפילין, לתאר את עצמו בהכנות. אומר, בנו היחידי, בנו היחיד שלו זה השם ישמואל, של אבני נזר. אז הוא נכפס, הגיש לו את התפילין, לפני שהיה גוסס, הניע תפילין. ותיאר את עצמו, התעטף, באמצע תפילת שמונה עשרה, מקבט נתחי עמו ישראל, רמה שיחלצו את התפילין, ולאט לאט ככה נפטר. הנה, ועלתה נשמתו השמיימה באלף לסדר כי תישא את ראש בני ישראל. יוד אלף אדר ראשון לשנת אתר. תרע לאומים ותשלחם. וזה היום גם רבי יוסף רז'ן, זה הגוצ'ובר, בעל צפנת פענח, גם הוא היה גאון, אומרים שאין כמותו. האבא שלו היה חסיד דובביץ'. היה ידוע שיש בו שקידה בתפיסה, עילוי גדול. אומר שלא היה לו זמן לאכול. מרוב השקידה שלו, לא מצא זמן לאכול ולשתות. הרבה פעמים אמא שלו הייתה רצה אחריו שיקח אפילו לגימה אחת. אומרים, מי שלא ראה בעיניו, לא הוא יודע מה זה מושג של שלא פסיק גרסה מפומה. אז מעיד עליו הגרון האדרת, יש לו ספר עובר אורח. אומר שפעם ראה את רבנו בית הכנסת באחד מערי רוסיה, שרגלו אחת על הספסל, הוא עומד על הספסל, רגל אחת על הספסל, ולמד כך 5 שעות ברציפות. רגל אחד. אומרים, אמרו עליו, שקידתו של רבנו בלימוד התורה הייתה ממש מפליאה, היה עוסק בתורה במשך 20 שעות מעת לעת. גם בלילה כשהיה לומד, היה עומד במשך כל הלילה ולומד בקול רם. והזיכרון שלו והבקיאות שלו כדרך הטבע. אומר, מזמן הגרא אין כמותו. אחרי הגרא זהו. כל מה שלמד היה חי מתנענע בלי ערף במוחו הכביר. הוא לא היה רוצה לבקש או לחשוב הרבה על איזה עניין שהוא. כל אוצרות התורה היה אצלו.